היי. היי. זה יהיה בפייסבוק, אה? אז דרייבנט באמת היא חברה ש... רגע, מההתחלה? סורי. אוי, חם לי. חברת דרייבנט היא חברה שנייה שאני מקים. היא חברה שהיא כמו משפחה. המטרה שלי זה שכל עובד יבוא בבוקר עם חיוך וילך בערב עם סיפוק. ובגדול מה שחברה עושה, אנחנו ממירים את הרשתות התקשורת שאתם מכירים היום מפתרון מבוסס חומרה לפתרון מבוסס תוכנה. דרייבנט עובדים על הדור הבא של... הראוטרים או נתבים. גם הילדים דרך אגב שואלים הרבה מה עושים בדרייבנט, חוץ מגלידות ואוהלים וכאלה דברים. אני חושב שהגדולים מבינים מה, עושים, מה החברה עושה, והקטנים מבינים שהזום יעבוד להם יותר טוב והמורה לא תתקע להם באמצע. שפתנית, שלא נאמר אפילו קצת חוצפנית, שבאמת מתיימרת ומצליחה, כמו שאנחנו רואים, לעשות שינוי אמיתי בתעשייה. המילה שבצוות הגיוס חוזרת הכי הרבה זה המילה טלנטים, כי הם האנשים שאנחנו מחפשים שיצטרפו אלינו. לכבוש עוד יד. והבנתי שיש פה הזדמנות כמעט חד פעמית לעשות משהו אחרת לגמרי. החברה הכי אינובטיב שאני מכירה היום בתקשורת. רוצים לטרוף את העולם, לשנות את העולם ולהתחרות בספקים הגדולים ביותר בעולם. הלכנו על פרויקט שמראש אמרו שהוא בלתי אפשרי, שאי אפשר לעשות את זה מבחינה טכנולוגית. זו חברה שמשנה תפיסות, באה, שמה לשולחן הרבה אמביציה ועושה שינוי אמיתי בעולם. הרגשת. יש לי הרבה ניסיון עבר בתחום הנטוורקינג, ובחברה כזאת עוד לא יצא לי לעבוד. אני חושב שגם המילה משפחה מתארת את דרייבנט בצורה הכי טובה שיש, כי האהבה היא פה משפחתי, יש פה ערבות הדדית אחד לשני, זה פשוט כיף לקום בבוקר ולהגיע לפה. מה שאנחנו דורשים בעיקר זה לבוא עם ראש פתוח ולהגדיל ראש. אנשים שיקחו אחריות ויקדמו ויובילו. מה שאנחנו נותנים זה לא סלוגן בחברה שאתה נכנס ש-It's all about the people. היום אחוז מאוד גדול מהחברה, קרוב ל-30%, מוחזק על ידי העובדים. והחברה זה העובדים, והעובדים זה החברה. ואנחנו מצפים לראות אתכם on board. אמרו לי one cut, אמרו לי אחרי זה אתם עורכים. אמרתי, אני אזרוק הכל בבת אחת, אולי אני אעשה מה. אתה מצוין.